לבנים מאלת, אדומים מבאר שבע, דרבי הדרומיות, אם אפשר לקרוא לזה כך. מחזור מספר 4, משחק השלמה, כמו רוב המשחקים שקורים בימים הללו, הכל פה השלמות. אבל יש כדורסל, והוא כבר יצא לדרך, ובאר שבע מחפשת נקודות ראשונות, ומוצאת אותה עם אחד הזרים היותר מעניינים שיש בליגה השנה. כן, וראינו גם מהלך יפה. פיק אנד רול שדווקא הגבוה הוא זה שעם הכדור ושוחמן חוסם לו, אילת לא מצאו לזה פתרון עדיין. בינתיים, לא... של החבר'ה בלבן. הנה זריקה פנויה ממרחק. הולכת חזק מדי לידיים של שוחמן. חדיקנט משאת הכדור הזה בתחומי המגרש. שוחמן מגיע ממשחק לא טוב בקריית אתא, שרפיד במשחק קצת יותר טוב. קולצ'ו במשחק מצוין. ושלושתם. לא מצליחים למצוא את הטבעת או את המסירה הנכונה, ופה אין שריקה. יש פה בוקר, יש פה אנם לשלוש, שתי החטאות לא מחוץ לקשת לחובת אילת. כל שוב גם הוא מראה לנו החטאה ממרחק, ושוחמן אחרי 0 מ-9 מהשדה מול קריית אתא מחטיא את הזריקה שלו. עד עכשיו ראינו כבר 5 זריקות ממרחק. אפשר להגיד לקבוצות שהמשחק התחיל? אני נראה לי שעכשיו. דקה וחצי חימום, זהו. כן, בדיוק. פריצקי. לא, זאת אומרת, הזריקות היו, אתה יודע. גם לא מי יודע מה טובות. בלי שליטה, בדיוק, כן, בבלגן. אתה יודע, אף אחד לא אמר שאי אפשר לזרוק שלשות, במעבר, בפתיחת משחק. שוחמן, כבר שיפר את המאזן שלו מהשבוע שעבר. ובאר שבע פותחת עם האינטנסיביות שלה, עם הקצב המהיר. זהו, גם בקריית אתא הם פתחו במשחק ריצה, ופתאום בא הטוויסט הזה, הטוויסט, איך אתה קורא לזה? טוויסט בעלילה. כן, כן. בואו נראה שהם יותר קשוחים היום, שסף השבירה פחות. בוקר. אשכנזי מוותר על שלשה בשביל לחתור, קצת נתקע מול גופיות אדומות. בוקר, בלית ברירה. 0-4 מחוץ לקשת, הפועל אילת. פריצקי עם החדירה, עם היד החלשה שלו. גם, עוד זריקה בכלל לא... איך אומרים? לא, לא, לא לעניין. מחפש את המילים העדינות. המילים העדינות זה בלגן, לא מאורגן. הכל בלגן, גם אצל אילת. הנה אשכנזי. סטואר. חצי מרחק לא פשוט ולא מדויק. פועל אילת, הפצצות בלבד, נקודות אין לה. שרפילד רוצה 6-0 באר שבע, גם זה לא קורה. שוחמן, ריבאונד שלישי כבר. הנה שלשה פנויה, הנה שלשה קצרה, אבל הנה עבירה. פועל באר שבע דימונה השוותה את פתיחת העונה הכי חלשה שלה בליגת העל, או בעונה שעברה. אז היא התאוששה עם שני ניצחונות רצופים. אחד מהם דרך אגב היה על אילת. פועל אילת, היא כבר לוקחת פסק זמן. אחרי שתי דקות 47 שניות, זה... היסס המאמן, עמד פה, חשב, אבל הוא מבין את הבלגן שיש פה. תשמע, שתי הקבוצות, ארז, בזמן שציינת, 2:47, שתיהן ביחד, לקחו כבר 16 זריקות. 16 זריקות מהשדה. שתי הקבוצות על 0-6 מחוץ לקשת. סליחה לא טובה. לא טובה. מבחינת התוצאות, אז באר שבע חטפו 20 הפרש בקריית אתא, הרגיש יותר, הגיע לסביבות ה-30 באיזשהו שלב. קולשוב ושרפילד עם 13 כל אחד, אבל הם לא קיבלו עזרה כמעט מאף אחד. מבחינת הפועל אילת, אפרופו חטפה, קלעה 76 נקודות בדרייבין, חטפה 112 מהפועל תל אביב. היו לה 4 שלשות עם 17% ממרחק ו8 אסיסטים בלבד. נכון, דשן פוקר היה טוב עם 24 ואלייג'ה סטיוארט עם 20, אבל מול האימפריה התל אביבית היה לה קשה, ודיברו איתי האנשים של אילת לפני המשחק, אמרו לי, אנחנו מרגישים שיש קבוצות שהן לא בליגה שלנו, אבל באר שבע היא לגמרי בליגה שלנו, ואנחנו חייבים לעשות פה הכל כדי לצאת מפה לניצחון. אנחנו ניגע במהלך המשחק בהבדלי המעמדות שנוצרו בליגה הזו. אני לא נכנס אם זה קשור לכסף, לעומק, לאימון, עזוב את זה. אבל מה שמחזיק את אילת בינתיים מעל המים זה הניצחון באפולה. הניצחון באפולה, אחרת הם בכלל בברוך, ובצד שני,
בצד שני ראינו הרבה משחקים לא טובים של באר שבע, אבל נתמוך. הופה. סוף סוף נקודות ראשונות להפועל אלעד. בוקר שהחתי לאפ מקודם רשלני משהו אמר, זהו, ביי. אני אבדה שתהיינה כאן נקודות. מדביק את הדנק הראשון של המשחק. אנחנו ניתחנו על העדכון, התאית בפסק הזמן של מנטי. כן, אז אולי דבריו של מנטי השתנו, כי מנטי אומר זה היה לפני הדנק. כמובן, אנחנו ישנים. הוא אומר, כי אם אתם רוצים לישון, אז תגידו לי, אני אשחרר אתכם. כי לפי מה שאני יודע, המשחק התחיל. ארז גם הוא טעה עם שחקניו יודעים זאת. אומר מנטי, אנחנו חייבים להיות אגרסיביים יותר. בריבאונד, מתחת לסלים, אני לא אקבל ריבאונדים של שחקנים נמוכים וקטנים מכם. אלו דבריו של המאמן האיטלקי של הפועל אילת. כן, סליאנו מנטי. בין החמישים. פסק הזמן שלו, בוא נראה אם הוא יועיל. באר שבע יכולה להרגיש פריירית. כיסל פה בלבן, ואנחנו בשוויון, שלשה ואלת ביתרון, אחרי כל כך הרבה זריקות של באר שבע, שלא נכנסו 4-2 קטן. זו תוצאה עד כה. סוף שעון להתקפה של אלת, בוקר, קרוס אובר ועוד אחד, גנט. עושה עליו את העבירה. אני התייחסתי בשבוע שעבר בשידור של אילת נגד הפעולה לסיפור בוקר. בוקר הרשים אותנו בגליל, אתה זוכר? מי שיחק לידו? תחילת עונה היה ג'יילן אדסון, אבל אחר כך היה לידו אובר או מושקוביץ'. פה, מי שמשחק לידו זה לא קומבוס גארד, זה יותר גארד פורוורד עם 2-3, ויכול להיות שהוא דווקא פה צריך את העזרה הזו. סטוארט, לא צריך עזרה מאף אחד בשביל לחפור, בשביל להוציא, זאת כבר זריקה טובה, אבל קצרה. זו הייתה צריכה להיות עוד זריקה, אבל הכדור בורח, איבודי כדור. גם הם מתחילים להערב, יש לנו כבר ארבעה כאלה משותפים. לשתי הקבוצות בפחות מארבע דקות, 4-2. 6 נקודות משותפות בארבע דקות. מתישהו זה צריך, אתה יודע, להשתחרר העסק הזה. אולי עכשיו עם פריצקי מחצי מרחק. לא טוב, גם נלחם שם, נאבק שם, מאבד. יוצא קדימה. אינום. נשאיר את זה לבוקר. אין לנו שלשה במשחק הזה, עוד אין לנו זריקת עונשין במשחק הזה. יש לנו דנק אחד. עוד החטאות מתחת לסל. מנטי משתגע, הוא עם הידיים על המותניים, אומר מה, שאני אזרוק לסל. שרפיל. גנט עם הפנים, עוד זריקה רעה החוצה, ריבאונד פריצקי. עכשיו זה חור שם בצבע, וגנט מניח את הנקודות 3-4 שלו. שש-שתיים. אחרי 5 דקות של כדורסל. 2, זה מה שעושה אלת. עבירת פריצקי. סטיוט בא סטיוט, סמית בא וחסם, והוא עף עליו, בואי, אנחנו לא נוכל לראות את זה. משהו לא מצליח להיכנס לקצב במשחק של אילת. זה מדהים, הם הגיעו אתמול כפי שהתכוננו. גם בא ממשחק בדרייבין, אתה בא לסק טיפה על איזה גאווה, על איזה משחק חשוב. אאוט. איבודי כדור, אלה ממשיכים לשמור על ממוצע של אחד לדקה, שזה לא טוב, לא טוב. אז אנחנו מבינים, אמרנו משחק חשוב, אמרנו קצת לחץ, אמרנו רוצים עוד ניצחון, אחת הקבוצות תצא פה בשאיפה בסוף המשחק למין דרך חדשה, אבל כרגע הרמה צריכה להשתפר, רמת הביצוע, אמרת ביצוע, אמרת כל שוב, וכל שוב של העונה ארז, זה כל שוב אחר. יותר טוב ממה שראינו אותו בשנתיים שלוש האחרונות בטח. אז קודם כל זה שנשאר עוד שנה בקבוצה הזאת זה סימן טוב. לא לעבור כל שנה קבוצה. בין העמדות, 3-4, אבל עכשיו הוא עוסק פה 4, לקח את אשכנזי, את אור, שדווקא צריך להביא את הצד ההגנתי לסיפור הזה. בוקר מביא את הצד ההתקפי, אבל כמעט מאבד. עזרה מצוינת של שוחמן. סטוארט, 6 לזרוק, הזיטיישן קטן חודר לתוך היער. מוצא את הזווית עם הלוח, סטוארט מניח. את הנקודות הראשונות שלו, הפורוורד בין ה-28. שחקן מצוין, גיל. שחקן מצוין. בעונה שעברה בנפולי. כן. איזה חוק שם בצבע, אבל אין הוא מפריע. הנה חילוף ראשון, תשתי הקבוצות, וארז, אתה
מציין את יונתן לוי לא אחת כמישהו שיש לו אפסייד, כמישהו שמשתפר, שמישהו שזו יכולה להיות עבורו עונה שבה הוא עושה, קונה לעצמו את השם. כן, ראינו אותו, אתה יודע, הגיע בשנה שעברה כבר לאילת, אריאל בטלח מהביא אותו, עבד בקיץ המון על האתלטיות, נהיה קצת יותר, אתה יודע, סס אלי מגע, יותר פיזי, עושה דברים יפים. בוא נראה רק שתהיה לזה המשכיות. תרשום שלושה ראשונה במשחק הזה, היא הולכת לצד של באר שבע, היא הולכת לידיים של פריצקי, שמראה לנו העונה את זה יותר ממה שהיה לו לדעתי. היה לו טיקט של קלה כשהוא הגיע מה, אתה יודע, מהעתודות ומהנוער ומכאלה. עשה עונה מצוינת, הביאה אותו לנבחרת בקיץ האחרון. באמת? בא מהליגה השנייה, אנחנו זוכרים אותו מהפרויקט של שחקן אמיתי בנתניה, עסק עם המון ביטחון, הוא עשה שתי פעולות לא טובות ולא היסס לקחת את השלושה. תרב גלעד לוי ייכנס אצל יואב שמיר לתת סנטימטרים מול לוי ומול אנדרו סמית. גלעד לוי עלה ברוב המשחקים חמישייה, עד המשחק בקריית אתא. נועה דיווחה על איזושהי פציעה, לא יודע, אבל אולי המצ'אפ שלו עם לוי יותר קל מבחינת יואב שמיר, אז הוא מעלה אותו בסיטואציה הזו. שרפי, גם הוא אומר עם שלשה, גם הוא מדייק. כשהשלשות נכנסות פה, זה נורא אסתטי בגלל הרשת הרחבה הזאת, אתה יודע שפעם. אז סוויש הוא סוויש. לוי נתקל שם בשוחמן. עכשיו, שוחמן בחור חזק, לוי בחור לא פחות, רק על יותר גדול. כן, אז קודם כל גלעד לוי יצא בפיק אנד רול, ושהגבוה שלו חתך לתוך הצבע, שוחמן עמד וחיכה שם, הנה אנחנו רואים את ה... לא, פה אנחנו רואים את ה... זריקה של שרף, כן, את זה כבר ראינו בקריית אתא, דווקא לקראת סוף המשחק, את כל היציאות האלה, עוד פעם, היציאות האלה כשגלעד לוי על המגרש. זהו יונתן לוי בן 22, 206, עונה שנייה, כמו שכבר אמרנו, באילת מהנוער של עמק חפר לבוגרים שלה, ואז חבל מודיעין. בא ממשפחה בן של עד אשר יוכח אחרת, של יהודה לוי האגדי, לא הוא השחקן טלנובלות, יהודה לוי פול רמת גן, זה גם פול רמת גן, זה גם טלנובל, פול רמת גן הגדולה של שנות ה-80. כל שוב יכול להרים שלשה, מעדיף חדירה חצי מרחק, כל שוב נזכיר לנו את הפרוספקט הגדול שהיה כשבא עוד מהמכללות ועשה פה רעש בקבוצות הגדולות. יש לו כבר 4. 10 הפרש לקבוצה המקומית. פה תהיינה שתי זריקות לאנם. מה אנחנו יודעים על הבחור הזה? קצת סימן שאלה, אנם. קודם כל בא מקולג' גדול, בא ממרקט. כן. ושחק בשתי קבוצות טובות, כי ביירות בגרמניה זו קבוצה שיודעת להביא זרים, יש הרבה זרים שעברו לאורך כל הדרך וביקרו שם, וברג'ו אמיליה הוא שיחק אצל מי? אצל מיסטר מנטי. כן, מכיר אותו טוב. נפצע, לא שחק תקופה ארוכה, והמאמן זכר לו חסד נרורים, והחזיר אותו, הביא אותו לכאן. לקח לו זמן קצת להיכנס לעניינים, הוא הגיע כמה ימים לפני פתיחת הליגה, אני חושב שהוא שחקן טוב מאוד. בכלל, שלישיית הגארדים של אילת טובה מאוד. קבוצה נבנתה אחרת, בוא נזכיר, אם אתה זוכר, טיירוס מגי, מייקל קייזר, טי-ג'יי קליין. באמת? ג'ו צ'ילי. הנה פריצקי, עם הפוסט-אפ. הנה שוחמן, 2 מטרים מחוץ לקשת, עושים קצת. הרבה דברים אפשר להגיד על שוחמן, רק שהוא לא טווח למרחק. אילת מחפשת אולי שלשה ראשונה, אבל מעדיפה את לוי בפוסט. ההגנה מתכווצת, בפינה אין עוד קצת תקוע. בכל זאת מרים שלשה וקובר אותה. אז הנה השלשה הראשונה של אילת. בדיוק על זה דיברנו, וזהו פסח זמן באר שבעי. יהיה הפרש.
גריפין ומתיאנג. מתיאנג חתם בבייקרס אצל מודי מאור. נכון. באוסטרליה, בניו זילנד. הם עברו באמצע עונה בפורמט. ועמית גרשון ונועם אביבי ו... כמובן, היה אריאל בתלחמי ואחרי זה מאוריציו בוסקליה, והמועדון הזה עבר שינויים בקיץ ובמהלך כל העונה שעברה. אז גם השנה הביאו את ניקולה לונצ'ר כג'נרל מנג'ר, כספורט דיירקטור, והסיפור פה קטע את הכל, אתה משקיעו הרבה כסף במגי וקייזר. איתו כלשהו. אז הייתה לנו בצורת של שלשות, והעסק הזה נפתח מחדש, כאן יש עבירה, או במילים אחרות, זמן, נועה קופינגר, נועה. על זה גיל דיבר יואב שמיר, אומר, אנחנו חייבים קצב משחק מהר יותר, פואנטות מהירות יותר, ולמנוע מאלת את התקפות המעבר, את ההתקפות המהירות, אומר, גם במחיר של עבירה. נעדכן גיל, כי לידור רוטמן, מנהל הקבוצה של הפועל באר שבע דימונה, שכבר חודשיים משרת במילואים בחטיבת הנחל בצפון הארץ, הפתיע והגיע לבקר את השחקנים שלו, נכנס לחדר ההלבשה, דיבר עם השחקנים רגע לפני המשחק, שחקנים נזכיר, כאמור שלא ראו אותו מעל לחודשיים. יפה, הוא מרגש כל הנשיזות, הכל, הנשיזות חוץ מעולמות הכנוסל, מחוזות הספורט, פנימה It is what it is, בתקופה הזו 16 אנחנו עם דקה ורבע לסיום רבע ראשון ועם עוד חטיפה, פעם מספיק, יש לו 2-1 ומעדיף זריקה קשה שזולגת החוצה שוחמן ממהר, הרחוק שהוא רוצה, לוי מסמן בתוך הצבע שהוא רוצה עכשיו לסקואר שחוטף עוד כדור ועולה חזק יו את שחקן מצוין, אנחנו שידרנו דוגיל, אתה ואני, קלוז' נפוקה, קלוז', אתה זוכר אז נגד הפועל ירושלים, את הקבוצה מרומניה, נבחר לחמישייה השנייה של ה-BCL, הוא שחקן מעניין מאוד. לא יודע מי התאושש קודם מהמהלך שראינו, האם אני או הטבעת שעדיין רועדת שם מתחת לסל והרשת שעדיין תלויה בעקבות הדנק? אוף! למה אני כל כך משתגע מהדנק הזה? כי אתה לא רואה את זה מגיע. היה עליו שומר, תראו את זה, הוא לא מספיק גבוה, הוא לקח ניטור ממרחק ונועץ את הנעיצה של המחזור עוד לפני שהוא התחיל או עוד לפני שהוא נגמר. להודיע ביורוליג היום שהמג'יק מומנט נבחר כבר? מה זה נבחר? תקשיב. מה זה היה? אחלה, סטיוארט, אלייג'ה. סביב השני מטרים, לא הרבה יותר. איזה דנק. טוב. אלת מתעוררת. אז אחרי פתיחה קטסטרופה, עם החטאות, עם זריקות, הם חוטפים, הם רצים, הם מטביעים כבר, ומורידים למינוס 4 בלבד. 10 שניות להתקפה, 14 שניות הבדל בין השעונים. סגל פנימה ללוי, כדרור אחד, יופי גילד לוי, עושה את הדבר הנכון מול יונתן לוי. יפה, טכניקה יפה, שמת לב, קיבל את הכדור זווית אחת, סבלנות, הטעיה, לצד שני. עידן הראל על המגרש כבר 2-3 התקפות, סוף שעון, 3 שניות, לוי צריך לזרוק! מחתי, אמרתי עידן, איתו כמובן עולה מהספסל. אינו, עם הסיבוב, תקוע. נג'ורנו, מחכה לפיק אנד רול מלוי, מקבל אותו, מקבל לוי אחר. עכשיו מוצא שחקן פנוי לשלוש, לא מדויק. עבירה של נטע סגל? של נטע סגל. וסגל אומר לכפיר מואלם, תפסת אותי. אפרופו שופטים, כפיר מואלם, שופט ראשי, מרכזי. בצידו אורי של הווי והראל גדרון. אלה בשחור, אלה על המשרקיות, so far so good. מבחינת כולם, אינום. שתיים רחוק, שתיים קצר. שחקן פנוי, זה שוחמן, צריך לסיים את זה בלאה. אתה יודע, כל אלה שמסבירים לי, והרבה מסבירים לי, מה זה, בעקבות דברים שאני אומר, מה זו זריקה טובה? זו זריקה לא טובה. למה? כי לא הייתה ממנה ירידה להגנה. כי שחקנים לא ידעו שהוא זורק. שחקנים לא הלכו, הנה עוד פאסבול, תסתכל. עבירה מהירה, אלגנט, אבל שוב ראינו בדיוק מה שאמרת, זריקה לא טובה ואוטלט מהיר שכמעט היה שווה עוד נקודות. אז סטיוארט נח, מה הדקה של הפסקה ברבעים? נותן עכשיו את המנוחה לאנום. קודם כל מילה טובה למנטי, 4 ישראלים על המגרש. שים לב, 4 ישראלים. פה אין הרבה חוכמות, אבל גם בצד שני. 3. 3, אוקיי. ואנחנו אוהבים את זה.
אתה יודע, ואולי זה ברוח התקופה. לגמרי. אולי זרים פחות טובים מגיעים, אולי זרים לא באים. אז צריך לקחת את זה ולנצל את זה. שרפילד, הוא לוקח את השלשה השנייה שלו, והרביעית של באר שבע, מקפיץ אותה ליתרון השיא שלה, שעומד עכשיו על 11. היא פותחת את הרבע הזה עם 5-0. ג'ורנו. לוי, יופי של הטעיה, הולך כל הדרך. אז אוקיי, גלעד לוי מרים את היד, טעות שלי, טעות שלי, אבל כדי שהמאמן שלו יקבל ביטחון שהוא צריך להיות על המגרש, אז את זה הוא לא יכול לאכול את המהלך הזה. עכשיו, אם תגיד לי שהוא אכל את המהלך הזה מאיזה פאור פורוורד אטלט, או אתה יודע שרץ להתפוצץ, עם כל הכבוד, ואתה יודע שאני אוהב את לוי, את זה הוא היה צריך לעצור גלעד לוי. כל שבעת משחקי הליגה בין הקבוצות הללו, בקונחייה, באולם הזה, היסטורית, הוכרעו בהפרש של 8 נקודות ומטה. 3 משחקים מהם נגמרו בפער של התקפה אחת. מעניין לאן ילך המשחק הזה. בינתיים מי שרודפת זו הפועל אלעד, שקולעת רק 1-2, ומורידה את ההפרש ל-10. רון ציפר נכנס במקומו של שרפילד אצל שמיר, עכשיו הוא מוסר כדור לא מספיק טוב ללוי שלא משתלט עליו. הנה הריצה של הראל, ג'ורנו, עוד לא מאיים על הסל ג'ורנו, עכשיו נותן כדור נהדר פנימה שיוצא החוצה לסטואר. מספיק זמן, הנה ג'ורנו חופשי, זה קצת רחוק. אבל הריבאונד של סטואר, צעדים. קצת גרר את רגל הציר, על פי כפיר מועלם, אני איתו. אז כשאמרתי שאלת משחקים עם 4 ישראלים, דייקת ואמרת, היי, באר שבע עם 3. אז יואב שמיר התקנה וסידר את זה. יש לנו עכשיו 8 ישראלים על המגרש. מתי ראית מחזה כזה? האמת, אנחנו מקבלים, אמנם בגרביץ' טיים או בהפרשים גדולים, גם 5 ישראלים עד עכשיו בליגה, אבל אין ספק, זה יפה ומשובב. עבירה של אשכנזי על גן, קצת מברקע גן בדקות האחרונות. עדיין אחד הזרים המרשימים שיש, הוא אתלט, הוא יכול לשחק בכמה עמדות, נכון. גם פוסט-אפ, גם קריאה ממרחק. אבל לא יציב, לא יציב. אוקיי. אתה לא יודע מה אתה הולך לקבל ממנו. עכשיו הוא רוצה את הכדור על האותיות, מקבל, גבוה מאשכנזי בראש, נותן כדור לנטע סגל, הטעיה קטנה, משאיר יופי ללוי, ולבוא הדרך לטבעת, הכי קצרה בליגה. רכות, רכות בהגנה של אלעד, גם על החיתוך, גם על העוד מסירה. 16-6, נקודות בצבע, זה היתרון של האדומים. עוד כדור זולג החוצה מהטבעת של החבר'ה בלבן, אבל הראל מגיע לחטוף, לא מספיק משתלט על הסיפור. שני החבר'ה קמים, שוחמן והראל, וזה יפה. סגל, חצי התקפה עליך. פיק אנד רול גבוה מאוד, עם שחקן גבוה מאוד, אז סגל משתחרר לשלשה. משהו לא טוב קורה לסגל ביחס לשנים האחרונות שלו, מבחינת הביטחון, אנחנו יודעים שהמשפחה עברה גם טראומה. בכל מה שקשור למאורעות השביעי באוקטובר. אני מניח זה שהוא לא פותח בחמישייה, הכל ביחד משפיע על היכולת שלו. מתי חילוף כפול אצל שמיר, שלוי ושוחמן יורדים, פריצקי וכל שוב חוזרים. 3 זריקות עונשין לסטוארט. עוד נתון מעניין. אילת הולכת לקו בפעם ה-9, 10 ו-11 במשחק, באר שבע עוד לא דרכה על הקו. נועה, עדכון, אנחנו איתן. אז אתה יודע, גיל, בבאר שבע היו אמורים לארח כאן את חיילי חטיבת 7 של חיל השריון. הם הוקפצו למשימה מספר שעות לפני המשחק וביטלו את הגעתם, ובעקבות כך גם את הטקס באר שבע ביטלה. עכשיו, ממש לפני דקות אחדות, קיבלו בבאר שבע את הטלפון שהם יגיעו. במחצית השנייה, אז גם אנחנו וגם הפועל באר שבע דימונה מחכים לחיילים. בוודאי, נקבל אותם בברכה. איזה יופי. מורידה את ההפרש ל-10 שוב. אילת עם 3 זריקות עונשין מוצלחות של סטוארט. מנטי הכניס את סמית במקום עידו הראל, הולך עכשיו גבוה גם סמית, גם לוי וגם סטוארט. 2 זריקות מוצלחות לסטוארט, 3 נקודות, פריצקי מספר 6 על הגב, שנותנים לו את השמאל, זה כבר הרבה יותר יעיל. כן, ואם דיברנו על ההגנה של אילת לוי, אז גם יונתן לוי צריך לדעת לסגור
גארדים חודרים אחרי חילופים, אחרי טיפולי פיק אנד רול. אשכנזי, לוי, ז'ורנו, רוצה שלשה, מנזיל. זה נקרא מנזיל? זה נקרא אימא של המנזיל. אוקיי. קופץ על הטבעת וזה, זה מנזיל. כי זה מזל בסוף. אנשים שאלו אותי, אני לא ידעתי מה זה מנזיל, אוקיי. מנזיל זה גם יותר מכדרור אחד על הטבעת. אוקיי. פה היו כמה. שלשה שנייה בסך הכל של החבורה מאלת, מתוך 10 ניסיונות. אני חושב שהחבר'ה הישראלים שמשחקים באלת, גם אשכנזי שבא עם טיקט הגנתי משפחתי בכלל, וגם ז'ורנו וגם לוי, צריכים להרים את רמת ההגנה שלהם. חייבים להרים את... אבא של אשכנזי, יובל, יצא לי לשחק נגדו בזמנו, בתיכונים. הוא היה בקלאי, אני הייתי בבליך. שנינו הפועל גבעתיים דרך אגב, אבל עזוב, אני לא אקח את זה לשם, אני אקח את זה ליכולות של יובל אשכנזי. בטח בהגנה. אחד הגדולים. הנה ז'ורנו. סטיוארט בחוץ, לוי מתקן, יפה מאוד, ואלת, הנה. חותכת 13 הפרש, כמעט בחצי, זה רק 7. דקות טובות של החבורה בלבן עכשיו, רוצה עוד פוזיישן הגנתי טוב. באר שבע מחפשת נקודות, גנט, כדרו ירוחה, דרך שהוא מצליח להוציא לציפר. כל שוב אומר, אני פנוי, אתה נותן לי קטנה. ונותן לו לא קטנה ולא גדולה, גדולה. הנה ז'ורנו, צריך לקבל ביטחון. עם השלשה ההיא, המונזלת. לוי, גם הוא רוצה שלשה. לוי, והנה ההפרש יורד לו ל4. זו לא מונזלת, זו ישר. מה זה? אוקיי. מה, יש פה ריצת 8-0 או 9-0, אם אני לא טועה, של אלת. הופה, כמעט בורח לסגל הכדור, אבל הוא מוצא את ציפר. גנט עם הפנים והכתפיים לסל, זה לא נכנס על הריבאונד, חוזר אליו לתיקון, מתקן, באמת משתגע. איך כדור חוזר אליו בדיוק לאותה בלטה. גם כדור חוזר וגם סטיוארט פתאום נתקע ועמד והסתכל ועוד ניהל את המהלך הקודם, חבל מבחינת אילת. סטיוארט, עוד אחד שיכול להרים שלשה פתאום. יפה נטע סגל, עזרה טובה. הנה אשכנזי. מועד שם, ציפר, מאבד כמעט. אשכנזי, זה לא פעם ראשונה שהוא מקבל לכאורה אופן לוק ומוותר על זריקה מרחק בשביל לחדור. אתה יודע, אתה היית מאמן יותר ממני, מן הסתם, ואתה בטח, אני מניח שאפשר מדי פעם להגיד לו, תעיף איזה אחת רק בשביל שידעו שאתה יכול. לא, לא, אתה חופשי, אתה צריך לזרוק, ואם אתה לא זורק כשאתה חופשי, אז יתעלמו ממך ושחקו חמישה מגינים על 4 שחקנים, אתה חייב להיות מסוכן, ואם אתה לא מסוכן, אתה חייב לזוז בלי כדור. חד משמעית. כל שוב, מסוכן תמיד. פריצקי, קרוס אובר, יכול פתאום להרים את השלשה, מעדיף את החדירה, מוציא לסגל, סוף שעון. את סגל לא פוגע ממרחק מתחילת העונה, צריך לומר. ואלת שוב יכולה להתקרב. נתקע שם סטיוארט, נותן את זה ללוי, החוץ, העירלי, נכנס עם הכדור החוזר, כבר מתמקם לו שם בתוך הצבע, ציפר נותן לו כדור לא מספיק טוב. שמע, קרדיט ללוי, עובד יפה, משקיע, עוצה נקודות, עושה עצירות, נלחם. אכן, אתה יודע, ואתה מקבל, כשאתה מקבל אמון מהמאמן שלך ואתה מקבל ביטחון, אז וגם מרווח לטעות. מאוד חשוב שהחבר'ה הצעירים האלה, לא על כל טעות, יוציאו אותם החוצה. כשאתה טועה, אתה מהתסכול, מהלמידה, אתה מתקדם. נטע סגל. מי בא לעזור לו? פריצקי, כל שוב מהפינה חופשי. החוץ. ריבאונד. אשכנזי. שולח את בוקר שנכנס, אבל לפני כן מבצע עליו עבירה רביעית קבוצתית. ציפר, הנה חילוף כפול אצל שמיר. הנה החבר'ה, הנה החברות והחברים במדים. זו היחידה שנועה דיברה עליה מקודם, שלא ידעו אם יגיעו, לא יגיעו, הגיעו, באים לראות כדורסל, מקבלים פה אירוח נהדר כמו שבאר שבע יודעת לארח פה. גם הם והן יהנו ותהננה מכדורסל טוב. אשכנזי, למי?
שרפילד קורא את זה, רץ מהר, יש לו את שוקמן בצד ימין, יש לו את אשכנזי מולו, עובר אותו, אבל לא ממש. יהיה פה פסק זמן של מנטי, הוא בשיגעון. בטח אם יהיו פה נקודות, בטח אם הם תבונה ממרחק. אולי מתחת לסל, עם שוחמן. לא מגלגל את הכדור הזה טוב לוי אלה ריבאונד, בוקר עכשיו שעולה אחת סטוארט. רץ קדימה סטוארט, שלושה אדומים מולו. פוסט-אפ על קולשוב, פוסט-אפ על קולשוב, מועד קצת. הנה שלשה, אולי בוקר ייקח אותה? לא, יש לו מספיק זמן, על שון ה-24, אומר אולי נייצר משהו יותר טוב משלשה. אולי סמית זורק בשביל כולם. אחלה סמית. ביטל פסק הזמן מנטי. תשמע, אני מסתכל עליו. הוא צרח על המזכירות שהוא רוצה פסק זמן, וצרח עליהם שהוא מבטל אותם, אבל כל בצרכות. אני מסתכל עליו, הוא לא שקט. שרפילד! הנה פסק זמן. עכשיו פסק הזמן. הוא גם נכנס למגרש, תכף הוא עם שרשראות לוקח את כולם לספסל. הוא בטירוף. אז זוכר שהיו לנו איזה 6-7-8 דקות ללא שלשה? יש לנו ברבע הזה כבר חגיגת שלשות, 10 למצטבר, ובוא נשמע את זה. Allora, cazzo! Ma che riesce con Lian? We stay here! Puttana troia, wake up! Give me another one! Shay, you know fucking Shay? Shay, one big man, second big man. Difficult? Tell me, is difficult? Okay, Shay, first pick and roll. Try to attack, nothing. Ball, second pick and roll, try to attack, nothing. Ball in the middle, one more pick and roll, or involve the corner. It's difficult? Allora, do it! Ma play fucking defense, per Dio! Let's go, yalla! יש איזה מכסה, עד כמה פעמים אפשר להשתמש ב-F-word, בטיימאוט? נגיד, 3 פעמים. זה יש גם באיטלקית היה שם איזה... אני לא רציתי אותה להגיע לשם. אתה יודע, היה גם באיטלקית. אבל אני יודע שיש איזשהו לימיט, אני חושב שהוא לא עבר אותו, אבל הוא עצבני. מה הצלחת להבין מפסק הזמן? הוא דיבר על... קודם כל, אתה יודע, המנטרה הייתה... רגע, בוא נצדיע, בוא נצדיע לבנות האלה שבפריים, לחבר'ה שבמדים, לכולם. אנחנו מצדיעים פה למי שלא יודע. איזה כיף שהם פה, כן, סליחה. לא, אני אומר, אתה יודע, הוא אומר, חבר'ה, המשחק כל כך פשוט. פה פיק אנד רול, לשייק, פה עוד סקנד פיק אנד רול, פה זה מה כל כך קשה וטרח, אבל שום דבר לא עם עידוד, לא עם מילה פוזיטיבית. אתה יודע, הם לא אוהבים את זה. אני ראיתי את התקרית שלו עם בוקר באפולה, והעסק שם לא שקט, לא שקט. ועוד עיבוד כדור, שרפילד רוצה לתרגם את זה לשלשה. אמרנו מבול של שלשות ברבע הזה, האמת, גם לחבר'ה בלבן, אבל יותר לאלה באדום, 7-17 לבאר שבע, זה כבר 41%. אלו מתחילים להיות מספרים של משחק שלם. אשכנזי, רק דיברנו עליו שצריך להרים שלשה. אז הרים אותה בצד קצר בצד השני, שוחמן. פנוי גם הוא לשלוש. שוחמן, מדויק. מה שעושה פה באר שבע מחוץ לקשת ברבע הזה. ושוב, מה שאני גם אוהב בעניין הזה, כשאנחנו רואים פה את הריצה 9-0 בדקה, זה שלא שחקן אחד זורק את כל השלשות. פה כולם זורקים. פריצקי ושוחמן וקולשו ושרפילד וגנט. וציפר. ובוקר. ובוקר! חלש. כדור הזה יישאר בשבעי. שמע, המשחק הזה היה מרחק פוזשן וקצת לפני 3 דקות. ופתאום זה 13 הפרש. אז איך יצאו אלעד מהפסק זמן עם ה-F-word האלה? איך יצאו? מה זה נתן? מה הועילו חכמים בתקנתם? אפשר לדבר על החוכמה ועל התקנות. לא מי יודע מה, לא אלה ולא אלה. בינתיים, באר שבע רוצה להגדיל יתרון שלה, נכנסנו לדקה האחרונה של מחצית. כל שוב מעדיף את שוחמן שמרגיש בנוח, מחתיא. הופה! אצל בוקר. זה הולך לסטוארט, כדרור אחד, הוא כבר בטבעת. איזה יופי. עכשיו הוא שחקן. אבל הוא עלה בכזו עוצמה שכל מי שקפץ איתו נהדף ממנו החוצה. אמרתי את זה עוד פעם, אני אגיד את זה שוב, בשידור באפולה. אמרו לי אנשי אלעד, הוא מזכיר להם את קייסי פרייטר. בקלאס, בפסון, בבין העמדות. דרך אגב, ראינו היום שהוא חוזר, אתה יודע, בוא נקווה שלמיטבו, חוזר לשחק ובליגה האוסטרלית.
כן, עברת פציעה נוראית ההיא בשלהי העונה ההיא מול מכבי תל אביב בפלי אוף. אנחנו עם הבדל של שתי שניות וחצי בין שעון גדול לקטן. האם מורידה את ההפרש לחד ספרתי הפועל אלעת? הנה הפיק אנד רול הגבוה, 4 שניות, 3 שניות, בוקר עם הסיבוב, בוקר! לפחות הולך לקו העונשין מנטי. אין לו כוח, לוקח אוויר. אני שוב מסמן, ויהיה פה פסק זמן של שמיר, אם יהיו פה נקודות. כשאנחנו רואים עוד שחקן אלעתי הולך לקו, הקבוצה של שמיר בתמונה, לא הגיע לקו אפילו פעם אחת, כל המחצית. אתה יודע, ראינו את זה גם ביורוליג באיזשהו משחק, אני לא זוכר איפה זה היה, פנרבחצ'ה או משהו. אתה יודע, זה מראה על חוסר פיזיות במשחק של... של אילת, זה מראה, אתה יודע, שהם מקבלים את הקליות הפתוחות, אולי קליות נקיות. אילת מצליחה להוריד את ההפרש לחד ספרתי, אבל לבאר שבע יש 3.7 שניות על הלוח כדי... תחזור לדוק. היי, כסרם, כל הצד, בואי, you inbound the ball, you inbound the ball. איירה, אוקיי? ג'י, רוב העיר, ג'י רוב העיר. Okay, Igor and Shuki, like this, okay? The ball is from the other side. Okay, G, I want you to go like this, okay? Aira, I want you to pop, get the ball and pass it back to Roy. Okay, we got 3.5 seconds. When he gets the ball, Igor, I don't know who's going to guard Shuki and where, but I want you to screen to Shuki, Shuki to the corner. Again, G, you are in the corner. We need to sprint, okay, and find one of the shooters, okay? שלוש שניות ושבע עשיריות זה הסבר ארוך. אתה הבנת מה קורה פה ברור? אני הבנתי שפריצקי זה האיש הכי מהיר על המגרש, והוא אמור לשרוף את הפרקט ואז למצוא בפינה. בפינה אחת את שוחמן, בפינה השנייה את ג'י. מי זה ג'י? אולי השם הפרטי של שרפילד? בוא נראה, הנה פריצקי שורף את המגרש, פריצקי לבד! עבירה? אין עבירה. מחצית ראשונה מסתיימת, אילת יכולה להיות מאוכזבת. באר שבע. שרפילד, שנתן מספרים, השפיע על המשחק. עם 4 שלשות, לפריצקי יש שלשה אחת, לגנט יש בלוק אחד שהוא חוטף עכשיו מסמית. באמת היא שוב מעדיף ללכת גבוה עם לוי ועם סמית ביחד, ויש לי שלישיית זרים בחוץ. כן, לוי לא פתח בחמישייה בתחילת המשחק, אבל כן מקבל את הקרדיט לתחילת הרבע הזה. אצל שמיר זו אותה חמישייה שפתחה, הנה גנט, קולצ'וב, ממתין שם, מניח שם איגור קולצ'וב כבר עם 9. איזה אי של יציבות זה איגור קולצ'וב מתחילת העונה, בכל מה שקשור לסקורינג. סטיוארט, הוא עם 8. בוקר, הנה סטיוארט, עם הכתפיים מיושרות, סטיוארט. מנטי מבסוט עכשיו על השחרור המהיר של סטיוארט, השחקן הראשון בספרות כפולות. שלובש לבן. גנט, עם הפוסט-אפ, מעדיף את הקטנה לשוחמן. על קו הבסיס, לא יכול לשחרר זריקה, נותן קטנה לפריצקי. מוכשל ברחבה? מוכשל. תראה, זה מצחיק שאילת משחקת עם שני ביגמנים, כי באר שבע גם רצה, גם מרווחת יותר טוב, ומשחקת עם מיקרו קולשוב כ-4. משחקים סמול בול. עכשיו, אתה לא משיג על זה יתרון. אתה לא יכול להגיד לי שסמית ויונתן לוי, בגלל הגודל שלהם, מקבלים כדור בתוך הצבע והולכים לעבוד. אני חושב שסטיוארט כן יכול לסק 4. הוא צריך להיות ה-4. שם פה איזה ברכיון את לוי, שולחת את פריצקי לקו. רואי פריצקי, רק בן 21. מהנוער של קדימה צורן, להפועל כפר סבא, שחק קצת בבוגרים שלה, ואז בליצור נתניה, וכמו שכבר אמרת, לבש כחול לבן לאומי. של הנבחרת הישראלית. רק 1-2 עכשיו במהלך אל הקו. נו, בוא נשחק. ומה שראינו מפריצקי דרך אגב, זו הפעם הראשונה ששחקן באר שבעי עמד על הקו היום.
זה רק על צד אחד הולכים פה לקו. כן, בוקר חצי מרחק זה טוב. שוב, הוא לא איזה הכי טכני או הכי אסתטי בג'אמפ, אבל יעיל מאוד בלייצר נקודות. זו עבירה על שרפילד. בוקר אחרי העונה הטובה שלו בגליל עליון עם מספרים טובים, מצא חוזה בבנטון טרוויזו. הקבוצה פתחה את העונה לא טוב, הנה בוא נראה את הסל שלו, בוא תראה את הטכניקה, כל חותך בין שני אנשים, אבל הג'אמשט שלו, הוא תמיד משחרר את הכדור בנפילה עם רגל טיפה קדימה. הוא שיחק בבנטון טרוויזו, שעם עונה לא טובה, עם מאמן מצוין ויטוצ'י. אבל ג'יימס יאנג, אתה זוכר את ג'יימס יאנג שהיה בהפועל תל אביב? ודאי. היה איתו, שניהם פילאקי, נחתכו. שרפילד מחטיא לשתיים, הוא צריך להמשיך לזאת ממרחק, ושם הוא קולע. בוקר עם הכדור עכשיו, עבר שלוש אוניברסיטאות לפני שהגיע לבוצלאבג הפולנית, ואז שיחק בגוטינגן הגרמנית. כמו שכבר אמרת בטרוויזו. לפני שהגיע לאילת. הכדור אצלו עכשיו, שש שניות להתקפה הזאת. עכשיו רק חמש. בוקר מרים זריקה בסוף שעון קצרה. היה פאול לפני הזריקה. שוחמן נכנס לו לבוקר. שרפילד. לא יכול לזרוק. מריצקי מוותר. שוחמן. שרפילד רוצה את האחד על אחד. מול סמית. מתקשה לעבור אותו, אבל סוחט עבירה. לא ראינו מסמית יותר מדי, ראינו מקודם איזה שישלשה, פה איזה ריבאונד, אבל לא, אתה יודע, לא מורגש. תראה, הוא אטלט גדול. הוא אטלט גדול, הצטרף לקבוצה מאוחר. לא שיחק ברמות כאלה עדיין. הוא שיחק בהמון קבוצות, המון מדינות באירופה. אתה יודע, הוא היה בלטביה, ואז בהולנד, ובגרמניה, ובשוודיה, ובצ'כיה. ואז פתאום הגיע למקסיקו. בין 31, 206. לא משפיע על המשחק הזה כמעט בכלל. באר שבע חוזרת להוביל בתשע, כמו בתחילת הרבע הזה. ברור שהוא לא היה האופציה הראשונה, הרי היה פה מייקל קייזר, אבל בתקופה כזו שמישהו רוצה לבוא, לוקחים אותו. שמענו פה את אנשי באר שבע במחצית, מדברים על זה שהם ניסו הכל. הם ניסו הכל, אפילו שחקנים אירופאים, אוקראינים, שחוו מלחמה, אף אחד כרגע לא רוצה לבוא. לוי רוצה את המסירה החוצה לעוד שלשה בלבן! וסטוארט מתחיל לצבור אותן. יופי של כדור של לוי. כמו זה אזורית. אז כן, אתה מקבל את הכדור בציר העליון, אתה נכנס פנימה, מצליח לזהות את הפינות. וגם ההגנה עובדת יפה עכשיו. ובוקר צריך לראות את, אולי את סטוארט מצד שמאל חופשי, אבל הוא מעדיף את החדירה עד הצבע מכתיס. סמית לא מצליח את הפוטבק, אבל זה חוזר חזרה לבוקר. איך שהוא. נו, מי חותך באדר? הנה, סמית שחותך, סבת שתיים והולך אל הקו. זה מה שצריך לעשות, התנועה הזאת בלי כדור, שווה שתיים. איבדו את הכדור, חטפו את הכדור, you name it. השחקן עומד בפינה, תראה, הוא מחפש למי למסור, וכולם עומדים פרימטר מסביב. חיתוך אחד קטן. ארז, אנחנו מבוא לפוזיישן אחד הבדל בין הקבוצות. אולי בפוזיישן הבא, ארבע הפרש. שש דקות חמישים לסיום הרבע השלישי. פריצקי. כמה זמן לוקח להסתדר? קולשוב, מטר מחוץ לקשת! איגור קולשוב, אוטומט! שמעת את הצעקה מהספסל של אלה? שוטר. שוטר, מה? אתם לא יודעים שהוא קולע. אז זה סמול בול, וסמית שומר כמו ביגמן ומחכה אחורה. פריצקי ממהר, שוחמן מצד שמאל, פריצקי כבר בטבעת! יש עזרה! והנה כל הקאמבק הזה, היינו מרחק שלוש הפרש. קפץ לו לתשע. פריצקי, אופן קורט, אטלט גדול, ידיים ארוכות, צריך בסיומת להיות טוב יותר. בוקר עובר את פריצקי בקלות. שוחמן עושה את העבירה. אתה יודע, אנחנו מדברים, שוברים כדורסל, רואים כדורסל, עוברים כדורסל, המון שוברים. תמיד אנחנו יודעים שיש שתיים, שלוש ריצות נגד, אתה יודע, נגד פיגור, שמקמבקות קבוצה למשחקים, ואלת כל הזמן רודפת. היא התקמבקה כבר איזה פעם, פעמיים. נכון שיש עוד הרבה זמן, אבל אתה יודע, מתישהו יצטרך להחיץ. אתה רוצה להגיד שבדיחה מצחיקה פעם, פעמיים, בפעם השלישית לא מצחיקה. אתה אומר שבפעם שבאר שבע תעשה מהתשע, 15 ו-17, שלום ולהתראות. כן. שרפילד, פריצקי, הנה שלושה חמישית לשוחמן. זה פסק זמן של מנטי. תראה מה זה. הייתה תחושה שהמשחק הזה נצמד, ופתאום הוא בורח ל-12 הפרש. הנה, אנחנו נראה את זה. תראה את המסירה של פריצקי. המסירה הזאת, אתה יודע, הטכניקה עם הידיים למטה. הנה, מהזווית הזאת, הופ, כדור ענק. יופי.
והנתון שאנחנו מקיפים בעיגול, 10 מ-22 מחוץ לקשת. We have 14 seconds on the short clock. We play a one-on-one with Aurito. What? You play the collaboration with Jonathan, you go, you have the same shot after the collaboration, or if not against it, you go the same to the second side. Okay? Now guys, we do that. Again, now Jonathan stronger with the hands. Okay? Let's go. Like we do. We struggle. We do a good effort. Run. Okay. Very simple. Again, like I said before, doesn't matter man or zone. Again, shake Picarol. First side, second side. Okay? Ci siamo? It's okay? Dai, let's go. Andiamo. Let's go. Boy! מנהל פסק זמן יותר רגוע לעיני החיילים הללו ולוקחים קצת אוויר ושומרים עלינו ואומר אוקיי, אנחנו עשינו אסל, התאמצנו, רצנו, צמצמנו, בוא נעשה את זה שוב. זו השורה התחתונה אם אני מסכם את הטיימאוט הזה. כן, מבחינה מקצועית מדבר על שייק פיק אנד רול. שייק פיק אנד רול זה פיק אנד רול עם שחקן אחד בפינה מול צד מלא עם שני אנשים שהבן אדם מחליק פנימה, הבן אדם מנער מהפינה ועולה, שמקבלים למעלה, זה סקנד סייד פיק אנד רול, אבל עזוב זה, אני חושב שהוא צריך לשחק עם סטיוארט 4. הריווח המקסימלי של באר שבע, הריצה של באר שבע עם כל שוב 4, ואין לו פתרונות עם סמית ולוי. מי עושה נקודות בלבן? בעיקר סטיוארט, אבל לא הפעם, אולי סמית. עכשיו נמאס לו כבר, אומר, אני לא הולך פה כרסל, אני מוודא שהכדור ינחת רק במרכז החישוק. 7 נקודות כבר לאנדרו סמית. שרפיל! נותנים לו להגיע עד כרסל, אז הוא מניח כרסל. שחקן מעניין. אני לא רוצה לחזור על הדיון שניהלנו באפולה, אתה זוכר למה שחקן עובר 3 קולג'ים, מה זה מראה עליו וזה? כמו בוקר דרך אגב. כן, בדיוק. במחנה הרוקיז, בתחילת העונה של פורצמוט, המחנה הידוע לפני ה-NBA, הוא היה טוב מאוד. יש בו משהו, יש בו משהו בשרפיל, מהירות, כליאה. פיזי. אוקיי, לא הצליח כל כך בפריז בכלל, אבל הוא הקבוצה של תומר גינת, אתה זוכר אותה? קבוצה שמביאה שחקנים להפועל תל אביב, אם זה ג'ורדן מגריין, זה וויל קאמינגס. אנחנו נראה את קאמינגס והפועל תל אביב מול הפועל ירושלים ביום ראשון, בת דרייבין, חתיכת משחק. שידור ישיר כמובן אצלנו בתחילת השבוע הבא. עוד ריבאונד התקפה, עוד קודם. אתה הבנת? עוד הטייה, קצת בורח, לא, אבל הוא מצליח לעשות נקודות. אתה מבין, זה סמול בול וכל שוב 4, לוי עם כל הכבוד, לא יכול לשמור אותו. אחלה איגור קולשוב, 14 נקודות. תגיד, אין לו שני עוזרי מאמנים שיגידו לו שיסק סמול בול. הוא לא מקבל שום יתרון מזה. שעה טובה. כן, שלושה הזו נכנסת. 8 נקודות שקטות מאוד לאנום, יש לו 2 שלשות מ-4 ניסיונות, אבל כל לאף, כל חדירה לצבע, אז אם אתה שווה נקודות באדום. אם אתה משחק עם שני גבוהים ואין לך נוכחות מאחורה, כי סמית נאלץ לרדוף אחרי כל שוב, זה פעם אחת. פעם שנייה, הגנה אינדיבידואלית, וואלה, הגנה אינדיבידואלית. פריצקי הולך על בוקר, כאילו הוא לא נמצא. שרפילד יורד עם 16 נקודות, יש לו למעשה יותר נקודות מלכל אחד אחר על הפרקט ועל הספסל. נטע סגל עולה במקומו, מרגיש קצת בנוח שמיר לתת לשרפילד את ה-2-3 דקות מנוחה. מנטי הולך סמול בול? כן, אין לו. תראה, הוא ניסה את זה, הוא יודע את זה, זה לא שהוא לא יודע את זה ואני פה. אשכנזי מקבל דקות והוא צריך לתת יותר, נותנים לך צ'אנס, אתה חייב לקחת אותו. חוצפה, תעוזה, אופן קורט, הגנה. והוא קצת, אתה יודע. 1.96 מטר. אשכנזי. זה מעניין. הוא קצת יותר גבוה מאבא שלו, אגב. אבל האבא שלו היה טלטל מקדימה, הטלטל הבלונדיני. הבלונדי, הבלורית. תגיד. בלורית, בלורית, למה טלטל? שוחמן עם החטיפה, ואיגור קולשוב הולך כל הדרך. טנק! איגור קולשוב is in the house. וואו. כן. 16 נקודות, 7 מ-12 מהשדה, 6 כדורים חוזרים, לא איבד אף כדור.
הם מתסכלים את בוקר. הוא עבר את נטע סגל, דפק לו פצצה. נתקל שם, נדמה לי, באיגור כושר, הוא נתן לו עוד מרפקיה. כן, ככה משחקים. ואיגור יודע לנטר. מי שחשב שהוא יסתפק בלאה, מקבל את זה. גם איגור היה בשלושה קולג'ים, אתה יודע. כן, כן. אריזונה סטייט, רייס, פלורידה. באמת. וזה מצאת לנו בראשון לציון, בחולון, בנהריה, בקזן. הוא גדל בראשון לציון, יש לו גם דרכון רוסי, היה באקדמיה. נכון. בוקר, שבע לזרוק. רוצה שלשה, בוקר. שם את השלשה, יש פה, שמע, יש לנו 18 שלשות שנקלעו במשחק הזה, ויש עוד 13 דקות לשחק, זה מספר גבוה למשחק שלם. כל שוב אחרי על כמה מהם, סגל, עוד אין לו אפילו אחת. הנה הציר. הנה איבוד הכדור. כמעט. הנה הצירה אחת, כל שהוא עשה עכשיו שאט פייק, ניסה ללכת לצבע, מה שהוא עשה מקודם לא הצליח, שכנזי יצר אותו בקלות. ‫2.49 לסיום הרבע השלישי, יחסית צמוד, אתה יודע, התחיל הרבע הזה בפלוס 9, עכשיו פלוס 11. לבאר שבע, עם הכדור, עם פריצקי, עם סגל, עם גנט, עם קולשוב ושוחמן. זה ארבעה ישראלים בצד אחד ושלושה בצד השני. יש קצת רגליים יותר טובות עכשיו. שניים בצד השני, כן. עם ז'ורנו ואשכנזי ועם סמית מאחורה, זה הרכב יותר טוב. איבודי כדור יחסית סביר לשלושה רבעים אחרי הפתיחה, אתה יודע, המבולגנת ומעורבבת שהייתה. אנחנו עם 15 איבודי כדור משותפים. נועה פופלינגר מעדכנת אותנו על 459 ובעצם 460 אוהדים ואוהדות כאן בקונחייה. פה יש החלקה על מדבקה, אז קדרון אומר, חבר'ה, תביאו איזה מגב, כי יש פה שלולית שיכולה להיות מסוכנת ומעצבנת. נזכיר לכם, פיקוד העורף בעצם, בתכלס, מאשר לכל האולם הזה להיות מלא עד אפס מקום. כי יש כאן 3,000, 3,200 מקומות ישיבה. אתה יודע, לוותיקי צופינו, נזכיר שהוא מבחינת הכמות, מזכיר קצת את עולם הבכירים, מבחינת הגודל, טיפ-טיפה יותר גדול, טיפ-טיפה יותר מרווח אולי, אבל אולם, אתה יודע, עגול עם 360. אנחנו עם 2-2-2 לסיום הרבע השלישי עם סטוארט, הוא כמעט מאבד. עכשיו זה סוף שעון, ג'ורנו חייב להרים, אין לו ברירה, זה קצר. קולשוב שולח מהר עכשיו לשלושה מול אחד, את שוחמן. סל מהיר, סל קל. כמה נקודות בפאסברג עשו כבר היום באר שבע? המון. על הבחירת זריקות, על ההסתפכות של ההתקפה של אילת. 14 נקודות ליתר דיוק, חואקין שוחמן, 12 נקודות. גם אותן הוא צובר בשקט, בשקט מרשים. הנה ז'ורנו מול קולשוב, יכול פתאום להרים שלשה, הזיטיישן קטן, פנימה יופי לאשכנזי, מה זה? נפתח מהכדור. בדיוק, ובצד השני שוב מתפרצת, שוב שוחמן, שוב ליאפ. עבירה על שוחמן, הוא הולך לקו. תשמע, הם טסים בבאר שבע, די, אבל עוד פעם אני אחזור, גם בקריית אתא. רצו, בהתחלה לא, חשבנו שאנחנו במשחק טניס. סילונים. נפתח המשחק בקריית אתא בין הקבוצה המקומית לבין גליל עליון. רבע ראשון שם, שידור ישיר אצלנו. גליל, כבר עם 17 נקודות מול ה-12 של קריית אתא. גיל, אתה יודע, אנחנו מדברים על קבוצות שרוצות לשחק באירופה. אנחנו דוחפים את זה כל הזמן. אנחנו אומרים שאחת הסיבות זה מעבר לתחרות ורמה אחרת ועניין ולמלא את השבוע, זה שני משחקים בשבוע. בצל הנסיבות, כן. מהרגע שחודשה הליגה, קבוצות טובות לשחק פעמיים בשבוע. ok
קבוצות שלא במפעלים האירופאים, אני מדבר על הליגה המקומית, ותראה פתאום, הם שחקו בקריית ארדן, שחקו בדרייבין, ביום שני כבר מכבי תל אביב מגיעה לשחק פה נגד באר שבע, אלה תארח את מכבי רמת גן, וצריך, אתה יודע, כבר להיכנס לו, הרכבת יצאה מהתחנה, אף אחד לא מחכה. ללוי, מחכה ללוי, אבל אשכנזי, זה שמצליח להתברג שם ולזרוק לכיוון, איזשהו דיפלקשן שם בירידה מהלוח. זוקפת את שתי הנקודות לזכות אור אשכנזי. עכשיו נכון, זה לא רק הבן של יובל דרך אגב, לא רק של ירדן. עוד אחד, עוד איש כדורסל. מוריד ההפרש ל-13 דקה ורבע לסיום הרבע השלישי. ציפר נכנס עכשיו, משאיר לנטע סגל. מגיע עד הטבעת. זה הולך אל קו העונשין. נטע סגל, ללא נקודות היום, שלושה אסיסטים ללא איבוד כדור. בעשר דקות של כדורסל. אז אם דיברת על הנקסט, מה שנקרא, של כל קבוצה, אז באר שבע, יום שני, ב-25 לחודש, ציינת, מארחת פה את מכבי תל אביב, ב-31 לחודש, שזה שישה ימים לאחר מכן, יום ראשון, היא תתארח בארנה אצל ירושלים, כך שלבאר שבע מחכות שתי משימות הכי קשות אולי שיש בליגה שלנו. את הפועל תל אביב הם עברו כבר, לא, לא באר שבע, אילת עברו את הפועל תל אביב. אילת? לא, הפועל תל אביב ניצחו פה בבאר שבע. אני אומר, אילת, ב-24 לחודש, ביום ראשון, תארח את מכבי רמת גן, וב-27 לחודש, שלושה ימים אחר כך, תתארח במושבה של נס ציונה. הכל, אתה יודע, אינטנסיבי ולחוץ, וצריכים להתכונן ממשחק למשחק, כמו שאתה אומר, שניים בשבוע. האמת, אנחנו חובבי הענף, אחלה. אני חושב ששחקנים גם אוהבים. ככה זה, בצוק העיתים. זו המציאות שנכפתה על כולנו. ועם זה נתקדם. 14 הפרש. ואחרי ש... אחרי שבאר שבע קרה 21 נקודות ברבע הראשון, ו-21 נקודות ברבע השני, היא כבר על 27 ברבע השלישי, ויש לה עוד איזה פוזיישן או שניים. עד השריקה לסיומו. ג'ורנו, למי? מי בא לקבל? לוי. חפש את בוקר, מוצא אותו. 8 להתקפה. עכשיו רק 6. עכשיו רק 4. עכשיו רק 2. והזריקה ל-3 נכנסת. גם האחוזים של אילת מחוץ לקשת שווים בדיוק לאחוזים של באר שבע, 43. יציאות של גלעד לוי בפיק אנד רול הן לא הכי טובות. סגל, יופי פנימה. ונטע סגל, יש לו את הראייה הזאת ואת האינסטינקטים. לעשות את המתמטיקה, אם לוחצים עליי שניים, מישהו פנוי. כן, אבל מישהו היה צריך לחסות ולקחת את הביגמן שהתגלגל. נטע סגל שנה שלישית פה, נכון? כן, סוג של סמל. שניות אחרונות של רבע. בוקר רוצה להחזיר בשלשה. בחוץ, ריבאונד של לוי. אבל גלעד לוקח את הכדור, והרבע הזה מסתיים לו. אז הוא נפתח עם 9 הפרש, באר שבע מגדילה את הפער. כל התקופה מהירה זה לאה, זה קליל מדי. בוא נהיה שם שוב, אומר מנטי ברצון ובגוף, אגרסיבי יותר. עכשיו תראו את זה לפועל, תודה נועה, מינתי אימן בנוער של רג'ו אמיליה, ואז את הבוגרים של השבע עונו. ואז 3 שנים היה בטרוויזו, ובעונה שעברה שוב ברג'ו אמיליה. המון שנים היה עוזר מאמן. נכון. המון שנים היה עוזר מאמן. תראה, הרכב שהוא מעלה עכשיו יומרני. תסתכל על ההרכב שלו. ג'ורנו, אריאל, אשכנזי, לוי וסטיוארט בארבע. כן, בלי בוקר. בלי בוקר ובלי אנום, סאקר אנום, שהוא שחקן שהוא מכיר, ובלי סמית. בלי סטיוארט שכמעט מאבד לציפר. אני לא מעריך שבהרכב הזה הוא יכול לחזור למשחק. עם כל האהבה שלנו שישראלים משחקים. שלשה תעזור, גם שתיים רחוק זה טוב, אבל או ריבאונד התקפה זה גם טוב. או שתי זריקות עונשין, גם זה לא רע. כי לוי אחד שולח לוי אחר אל הקו, ויואב שמיר מקפיץ את גנט מהספסל, משחק שקט מאוד במונחים של גנט. כשאני אומר שקט, אני מתכוון ל-9 נקודות, אבל
עשרה כדורים חוזרים, זאת אומרת הוא רחוק נקודה מדאבל דאבל, וזה תמיד תמיד מרשים. רוצה להקטין את ההפרש ל-14, לוי מקטין. מקטין. 11 ללוי, על 6 ריבאונד, גם הוא מייצר משחק לא רע. וזהו סגל מול ג'ורנו, משאיר את זה לציפר. אין נקודות עדיין רון ציפר. שרפילד מרים שלשה מהמקום. חזק מדי, ריבאונד של הראל, יש לו את אשכנזי מצד ימין, יש לו את ג'ורנו ברחוק. אז הנה ג'ורנו, חופשי, מרים את הזריקה, מדייק. מדייק. שתי הקבוצות, כל אחת מהן כבר עם 10 שלשות. רק התחלנו את הרבע האחרון. כיף לראות את קורן ג'ורנו, איזו השראה, איזו השראה, עושה כדורסל. הייתי בטוח שהוא יישאר באפולה, מגיע לאלת, משחק ללא... לא מפחד מיף אחד. ללא רגשי נחיתות, מסוכן בכלייה, מקבל בחזרה את הביטחון בכלייה. אחד השחקנים הנמוכים בליגה, מטר 76-5. הנה ציפר פנוי. שמע, שלשות על שלשות בערימות במשחק הזה. עד שירד ההפרש ל-11, הוא חוזר ל-14 עם ציפר שנכנס לעיתון. או לאתר, או לשניהם. יש עיתון עם זה. הנה, חוטף עכשיו ציפר, ויש לו את לוי מאחוריו, וישאיר לו קטנה. לא משאיר לו קטנה, ואני תמיד אומר, בת רלם, הוא לבד, ויש איתך. תן לו קטנה מאחורי הגב. יד בשמאל, ואחרי הגב, אחרי הראש, בחייך. שיסתכלו בצ'אצ'ו. צ'אצ'ו ופואריה, אתה חושב שצ'אצ'ו הולך פה ללאפ? פחות או יותר אותה הקבלה. באיזה אילנות אתה נתלה, באיזה אילנות? אני לא אתעלה באילן כזה. חלק מהמכונה המדרידאית, והיחידי שניצח אותה ביורוליג זה ים הדר. והוא ניצח. משחק של 20 נקודות וסל ניצחון בסיום המערכה. הצגה של ים. הצגה של ריאל מדריד. הצגה של סטיוארט היום, אבל הוא די לבד. לא כל כך משתמש בחסימה של לוי, אבל מגיע עד הטבעת. אנחנו מדברים על זה, על הפיזיות שלו, גם כשהוא באוויר. ולסיים במגע. עוד פעם אני אחזור, אתה יודע, אני כבר... אנחנו מכירים אותו, הוא לא בכדי נבחר להיות שחקן חמישייה השנייה של ה-BCL עם ההפתעה הזאת של נפוקה. הוא שחק בשנה שעברה בליגה האיטלקית, ואתה מכיר את הטבע הזה, שבא מאמן זר, אז הוא מביא שחקנים ששיחקו בליגה ממנה הוא בא, אז הוא מכיר אותה. פרוגרם גדול, דרום קרוליינה, במכללות, ג'י ליג, ואז פינלנד ופולין, וקלוז' הרומנית. כן, נפוקה, זו הקבוצה, זו הקבוצה ש... קלוז' נפוקה? כן, כן, נפוקה, כן. זו הקבוצה שגם... מצד שני... ברנדון בראון היה שם, זה שהיה בפוד ירושלים הקטן, עשו צרות, הגיעו לפיינל פור של המפעל. ציפר! לא מאמין לך. זוכר שדיברנו על מי תפחלס ומי לא? ציפר הוא תפחלס. תפחלס! אז הגיע מהקבוצה השנייה. אבל תראה את החור הזה בהגנה! לוי נמצא שם לתקן. ובאר שבע כועסים על הרשלנות הזאת אחרי זריקה ממרחק שנכנסת. שחקן מגיע ללאפ. אז אנחנו התוודנו לרון ציפר, אתה זוכר, בטורניר הצ'אלנג' של הנבחרות בתקופת הקורונה. בגילי 16. ואז הוא בא מאגודת ספורט באשקלון, לא מהקבוצה. לא מהקבוצה הראשונה באשקלון, ולקחו אותו באר שבע, והוא שחק, כרטיס כפול, והשאילו, והתחשל, והשנה מתחיל להיכנס לעניינים. תגיד, 5-7 מחוץ לקשת זה טוב? יצא לצימי. זה שרפילד, ותראה שוב פעם את הפיזיות של סטיוארט, הוא לא סופר שם אף אחד. במפ עם הכתף ומניח שתיים, אבל שוב, דיברנו על זה לפני דקה. משחק לבד, אתה טוב. לא, לא יכולות, או אלת, לא יכולה להחליף סלים מבאר שבע. כי הזמן תכף מתחיל להיות... הפקטור הכי חשוב כאן. שוחמן, פתאום חופשי. שוחמן! טוב, תכף הוא מסביר. אני מקווה שאני לא מהיר אותו משנץ ארוך. בקיבוץ לא ישני. זהו, הוא צריך להתחיל על... אתה רוצה נתונים? נתונים השלשות. אני אגיד לך למה. יש פה כבר 24 שלשות שנקלעו במשחק הזה. 14 מ-28 לבאר שבע. ו-10 מ-22. אילת. Don't need players open. Don't collaborate. Don't need players open. Very simple, guys. Okay? So, we are scoring again without nobody like this guy.
control. Don't do stupid mistakes. Okay? Elijah, take 1 minute, check, you go. Okay? Siamo. Corre, please stop. Okay? All the way through, coming up. Check, you do the curl here. You do the, please stop. You do the curl. So, you go out like last. Okay? Let's go. קודם כל הטונציה, שוב אני חוזר מה שאמרת אחרי הפסק הזמן הקודם, הוא קצת נרגע, זאת אומרת הוא הבין שהלחץ שהוא מכניס לא עוזר, כי אולי הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים, אולי הוא לא מאמין כבר בעסק הזה, אבל תראה סטיוארט שעשה נקודות, איפה הוא עכשיו גיל? איפה? על הספסל. צריך לנוח לקראת הנסיעה לאילת בחזרה. לקראת המשחק הבא. כן. כמו שזה נראה עכשיו, זהות המנצחת, אתה יודע מה הייתה? 18 הפרש. מתחילה להתבהר, כמאמר הקלישאה. שיא השלשות זה 32 במשחק, תגיד. בסדר, אנחנו בדרך. בשביל מקרים כאלה אתה מטריח את מר סביר. אני מטריח את מי שצריך, כי יש עוד הרבה זמן לדפוק פה שלשות. כמה אמרת? 32? הוא אמר, לא אני. הוא אמר, כמובן. טוב, מה זה 8 שלשות בין חברים? אשכנזי. הנה הוא, קצת מועד. הראל, עם החדירה, שתי זריקות. בזכותו עידו, הראל. תוצר מחלקת הנוער שלי. הפועל אלעד, כן, הוא בן 20, 1.86. אח שלו, עומר, גם שיחק. טוב, אז אנחנו מצפים מזר כמו שרפילד, שיוצא בקלוז-אוט, שעידו הראל, שאנחנו מאוד רוצים שיצליח ומאוד אוהבים אותו, לא ייקח אותו לסל ושלא תעשה לו עבירה שכזו. כי הוא הלך לאיזה זריקה אין ביטווין קשה. אולי גם רוצים ממנו יותר אסיסטים, יש לו רק שניים, אבל בערב של 5 שלשות משבעה ניסיונות, ב-19 נקודות. הוא קומבו גארד, אני לא מרגיש שהוא פוינט גארד, אתה רואה שהוא מסק כל הזמן אוף דה בול, ונטע סגל מוליך את הכדור, ופריצקי מוליך את הכדור, ועכשיו ציפר מוליך את הכדור. יושב היודעת שעוד כמה נקודות, עוד כמה זריקות מוצלחות, לא הרבה מדי, והיא תנצח כאן, בטח לא אם היא תאבד כדורים, ככה. והנה ז'ורנו. שוכמן מסר הליבר, זה פס פייק, ולתת כדור לצד שני. לוי מול נטע סגל, מרגיש בנוח, יופי לאשכנזי. עוד לא מצאו שום תרופה יותר טובה לחיתוך הזה. אני אומר את זה שידור אחר שידור. איזה חיתוך? תדבר, יש אנשים שלא שמו לב. לא, יש חיתוך ששחקן, זה לא משנה אם זה קצת חלש או מאייפוסט, שחותך. אתה לא מתרגל הרבה באימון לקחת את החיתוך הזה מבחינה הגנתית, ולוי נתן כדור טוב, אשכנזי זז, בכלל תנועה בלי כדור. היום הכדורסל הפך להיות, אתה יודע, יותר פיק אנד רולים. ציפר, מרגיש בנוח שהולך שמאלה, אתה יודע, גם בשבילו המשחק הזה בא טוב. טיפה להשתחרר מקצת לחץ שהיה עליו בתחילת העונה, מקבל את הקרדיט ומחזיר. אינום. שמע את אורי סביר ואומר, טוב, 24 שלשות זה גם לא רע. אבל ציפר פנוי. ראית את מה הוא עשה? ציפר? נראית מה? עשה סטף קרי. אני ראיתי מנטי, כבר ביקש פסק זמן. אתה יודע מה זה סטף קרי? לזרוק שלשה, וכשהכדור באוויר, כבר לרדת להגנה. כן. מנטי הסתיר לי עכשיו. אבל סטף קרי יש רק אחד. יש לו איזה משחק נגד איזה MVP השבוע? שבוע הבא. אופה, הנה שלשה של ג'ורנו. יום שני. NBA יום קריסמס. לילה קריסמס, אנחנו עם 5 שידורים, כל אחד יותר צבעוני מהשני. משעות הערב עד שעות הבוקר, זה לילה בלי שינה, 25 לחודש או יום שני בשבוע. אמרת סטף קרי, אז הוא פוגש את ניקולה יוקיץ', שהוא רק אלוף NBA. וזה יהיה חתיכת משחק בשעה יפה לכל נפש. 9:30 ביום שני, תסמנו לכם חתיכת משחק. מי שחוגג את חג המולד, מרי קריסמס, זה קורה בתחילת השבוע הבא. 13 הפרש, היו הפרשים גבוהים מאלה שנמחקו בזמן קצר מ-4 ושליש, אבל באר שבע יודעת שהיא קרובה קרובה להבטיח ניצחון. כל שוב, תכף בוקר ייכנס, יכול להיות שגם הוא שמע את מה שאמרנו. הוא רואה את שרפילד לוקח 2 רחוק, 2 בחוץ, והנה הראל. הייתי אומר גור גור גור, מסתכל על השעון, יודע שאם יש פה נקודות, העסק אולי נפתח פה קצת. ז'ורנו לא יכול לזרוק. סמית לא מבקש את הכדור בכלל. אינו. הייתי מיואש מהתרגיל הזה שלו, הולך לשום מקום. הוא כל התקפה עם
הוא כל התקפה סופק את הידיים בתנועת ביטול. אשכנזי מקבל עזרה. והנה 11 הפרש. שזה כלום. 3-3-3, זה הרבה זמן לשחק עד לסיום. איירלי בצד שני. עבירה של אשכנזי. יש לנו פה סקור גבוה בחסות המבול השלשות. 25 שלשות משותפות. פריצקי יורד, עולה, ציפר יורד, שני שמאליים, שני אטלטים, שני קלעים. כיף לשמיר שהוא יכול להחליף לך, אתה יודע, חולצה בחולצה. אבל מתחיל טיפ-טיפה לחץ על האדומים לייצר כאן נקודות. אולי עם קולשוב, יש לו 16 נקודות עד עכשיו, לא מצליח לגלגל את הכדור הזה, והנה הריבאונד של הראל. יוצא קדימה מול 5 אדומים. חכה לכל החבר'ה. הגיעו, סמית אחד מהם, השני זה אינום. הצי עבירה אחרונה לתת. שמע, ארז, לא גמור פה כלום. שלשה, עצירה, קצת לחץ. המשחק הזה יכול להיצמד לו. שוכיאנה אומרת, רק שיעבור הזמן כבר. אתה יודע, יתחילו לשחק הזמן, אז באמת המשחק הזה ילחיץ אותם מאוד. תכף אנחנו פה סל מאוד חשוב, ואז אנחנו חוזרים למספר האגדי של כל המשחק הזה, התשע הזה. סמית, ותר על שלשה. הראל מרים אותה, הנה אין אאוט. אם זה נכנס, זה יורד ל8, ואנחנו כבר מדברים אחרת. אבל הרבה מזל פה לבאר שבע בעניין הזה, הנה שוחמן. הראל דבוק אליו, שוחמן משאיר לפריצקי. שניים הללו שיתפו פעולה בנבחרת ישראל 3-3. הכדור הולך עכשיו מאחד לשני, ועכשיו פנימה, ועכשיו לכל שוב! ואיזה יופי של התקפה. דיברנו על החיתוך, אז זה התחיל בפריצקי. מצא את הפינה, מצא את הפינה, את שוחמן, ואז בא החיתוך הזה. שוב, החיתוך הזה בלתי ניתן לעצירה. סמית, יופי של גלגול, יופי של טאצ' עם הלוח, אבל הם לא יכולים להחליף סלים הפועל אלעת, כי אנחנו כבר 2:15 לסוף. חייבת עצירה אלעת. נקודות באדום, ונוכל להכריז על מנצחת. כל שוב, לא יכול לזרוק. שרפיד יכול פתאום להרים את הזריקה, זה בדיוק מה שהוא עושה. מה אתה אומר? שכדרון היה קרוב מאוד, והוא כל כך בטוח. נכון. אולי נקבל אילו חוזר לראות את זה. שימו לב, ברחוק. קשה לראות מכאן. אבל שרפילד, אם לא היו נוגעים בו, היה יודע לייצר זריקות שיותר קרובות לדבר. מצד שני, לא משקר הכדור. והראשונה של שרפילד הלכה החוצה. השנייה כבר מדויקת. אז שרפילד עם 20 נקודות. אתמול, בוסטון סלטיקס מנצחת משחק NBA עם 5 שחקנים של 20 נקודות ומעלה. 5. בפעם האחרונה שחמישה שחקנים של בוסטון סלטיקס קלו 20 נקודות ומעלה, החמישה שלהם הורכבה מלארי ברד, קווין מקהל, רוברט פריש, דני איינג' ודניס ג'ונסון. די-ג'יי. ב-1987. סתם טריוויה לעכברים. שלושה הזאת מורידה את ההפרש ל-10. מה עושה באר שבע? פריצקי מאבד. פריצקי מאבד, עוד לא הכל אבוד מבחינת אלעת, אבל היא צריכה לעשות הרבה דברים מהר, היא צריכה 3-4 פוזיישנים בלי לחטוף בצד השני. ומנטי אומר להראל, יאללה, תעבור כבר את החצי, עובר. פיק אנד רול עם סמית. הראל. שבע לזרוק. אינום. בחוץ, הריבאונד של הראל, מי פנוי? בוקר, מרים את השלשה, חייב להרים אותה בחוץ. מה האחוזים של אינום הערב? אינום מרים פה זריקות, הוא עדיין לא בכושר, הוא שחקן יותר טוב ממה שהוא מראה לנו. 2-10, מספרים על המסך. סלפו יסגור סיפור. בטח אם הוא הגיע ממרחק, פסק זמן של מנטי, 24 נקודות לשרפילד, 6-8 מחוץ לקשת, 15 שלשות מ-31 ניסיונות, עשה פה הפועל באר שבע. זה מספרים של הקבוצה של סטף קרי.
difference. Okay, it's very important for the championship. Okay, so clear. So don't go out of balance. Now we do something in offense. After play defense, try to steal my without stupid foul. Okay, a no easy layup. So do a strong defense. We have three possessions. First possession, one defense, third possession. The last possession is thumb down. Okay, va bene. Okay. Now this, Nishon, you are here. Sek, you are here. Drew, you are here. Ido and all. Okay, very simple. Sek, go here very close, sleep. Deshaun, you go for 101. You have Ido in the corner or ball to Sek to play 101. Okay? Va bene? Yeah, Or is here. Ready to play a backdoor. Okay? Ci siamo, Ido in the corner. חבר'ה, אנחנו משחקים פה על ההפרש. אומר מנטי, זה מאוד חשוב להמשך המאבקים שלנו בליגה. הצ'מפיונשיפ, למי ששמע, זה לא שאנחנו מסתערים על האליפות, זה כינוי בעברית, לועזית, לליגה. חשוב לנו ההפרש, אז שחקו פה, יש לנו עוד איזה שני פוזיישנים לפחות באמתחת, ובואו נייצר מהם נקודות. לא מבין למה דקות ארוכות הוא משחק בלי סטיוארט, אבל אולי הוא פצוע, אולי משהו, אין אנחנו לא יודעים, מה שאנחנו יודעים זה שבוקר כבר בסעל, הוא הולך לשתי זריקות, ומנטי אומר, אוקיי, חי עם זה בשלום. עשרים ושבע שלשות, זה לא נתון שרואים כל יום במחוזותינו. משותפות, כן? בוקר, כשהתחיל את המשחק הזה, צולע כמו שאר החברים שלו, הוא כבר על 18 נקודות. ואתה יודע מה נותן לו קרדיט? על שני דברים. 6 מ-6 מהקו, 5 אסיסטים ללא איבוד כדור. אבל זה לא יעזור לקבוצה שלו לנצח, היא תחסיד אותו בעוד חצי דקה. תכף נדע באיזה הפרש. שרפיד, 24 נקודות יש לו. 6 שלשות. מגיע ללייאפ, בחוץ, סמית על הריבאונד, בוקר יוצא קדימה, זה 3-2. בוקר נותן את זה להראל, מקפיץ את האיש שלו, מרים את השלשה, בחוץ. ובצד השני, שוחמן כבר לא יזרוק, וכבר לא ימסור, ואומר לבוקר זה נגמר. וחבל, הוא צריך ללכת לסל, ההפרש חשוב. אני אומר לך, בדיוק כמו שמנטי אמר, ההפרש חשוב. יש הבדלים זה 11, 13 או 14. אז זה 11 הפרש. זה הפועל באר שבע דימונה שומרת על הבית, 96-85 על הפועל אילת, סופר חשוב, עבור החבורה מהכנופיה.